מצידי מחר, כי אני מת לאח קטן. אם הם מביאים עוד ילד, אני עוזבת את הבית. מיאו! מיאו! רגע, אני צריך לשתות. סמא. שלושה ילדים זה סבבה. שלושה ילדים זה סבבה, כן. אני מחפשת להיכנס כחתולה שותפה לדירה קטנה בתל אביב. תגידו, מישהו יודע מה המחירים? רגע, אני צריך עוד רגע שוב פעם לשתות. לא לי, תדברי לפניי. אני בעד ניו זילנד. כמה שיותר רחוק זה יותר טוב. יש לי ככה בית לבד. רגע, אני לא מבין. מה רע בפתח תקווה? כבר יש לי חרדת נטישה. כל מקום בו אני נמצאת, זה מבחינתם בית חלומות. אני אוהד של הפועל באר שבע, ביוש פתח תקווה והיידי לנגב. סמא. אתם מפריעים לי בשירותים. זה מעניין לי את הטוסיק, מה רני בוחר לעשות בחיים שלו. I'm singing in the kitchen, just singing in the kitchen. What a wonderful day, and Rani is the chef. All the rest it doesn't matter, because Rani is the chef for his life. אנחנו כאן בקליניקה של גלית, נראה לי שמפוחית זה הכי מתאים בשבילה. סקספון זה הכלי הכי סקסי, תשאלו את ביל קלינטון, הוא חתול. לפי הרעשים שאני רגילה לשמוע, אז התשובה היא בית. אני לא יודע מה הם אוהבים לעשות בשעות הפנאי, אבל אני אוהב לקרוא, לישון ולעשות קקי. סמא. סמא. תראו, אני וחתולה בצבע שוקו וניל, אז אני בוחרת במקל וניל. בתור חתול קטן שעוד לא מסורס,
אני מהמר שלרני יש ביצה סינתטית. הקבוצה שהם חברים בה זה זוגות טבעונים עם חתולים בפתח תקווה. בטח, תראו איזה כבשה רני וגלית הביאו לי מקבוצת החלפת מתנות. יש לרני רק חברה אחת, וזאת אני. אני יותר בקטע של אינסטגרם, אני לא בפייסבוק. אנחנו מאחלים לכם, גם אני, חיים מאושרים ביחד, וכל האהבה שבעולם, באמת מכל הלב החתולי שלנו. ורני ואני צ'ופ. בהצלחה בשבירת הכוס. לי זה הצליח. ואני מאחלת לכם חיים מצוינים.